בבס, תכירי את סבא טייג'ס. מטקסס? האחד והיחיד. המשאלה הגדולה שלך עומדת להתגשם היום. גור כלבים. יופי טופי. עכשיו הגיע הזמן למתנה שלי בשבילך. המתנה שלי. זאת פשוט המתנה הכי יפה שמישהו אי פעם הכין לכבודי. קוראים לו אוינק. לא בא בחשבון. אמא, אני מתחננת. אוקיי, אבל יש כללים. כלל מספר 1, אסור לאוינק להיכנס הבית. לא, רגע, תפסתי אותו. כלל מספר 2, אסור לאוינק להיכנס לערוגה. אוי, חכה! בוא לך. כלל מספר 3, אסור לאוינק לעשות צרכים בשום מקום. אוינק חוזר אל החווה וזה סופי הפעם. את מסוגלת לחשוב רק על עצמך. מי עומד להיות מלך הנקניקיות של המאה? רוצה בכלל להפוך חזרזירים חמודים לנקניקיות. כנראה קצב אולי? משחק איתו ולא... אוינק הפר את הכלל של ערוגת הירק, אבל זה מפני שהוא חזרזיר. הוא כמו גור כלבים. איך לעזאזל נאלף את החזירה? היום נתחיל עם הפקודה החשובה ביותר. אתה תצליח, אוינק. שינה, משחק, אוכל. שינה, משחק, אוכל. אוינק, חכה רגע. עמוד שנייה, אוינק. תיאלץ לחזור אל החווה, ואני לא רוצה שתחזור כי אני אוהבת אותך כל כך. בבקשה, אולי ננסה רק עוד פעם אחת? לא, מצטער.